מתי זה יקרה? מתי המניות האלה יפסיקו לרדת ויתחילו לעלות? מדובר בחברות מוכרות, מדובר במותגי על, מדובר בטיקרים שאפשר לעשות עליהם מלא סרטונים ולהגיד, הם יעשו תשואה מדהימה. אז מתי זה יקרה ומתי הם ישנו כיוון? בואו נסתכל על מניות שירדו מאוד מאוד חזק, וכמובן נבחן האם אנחנו צריכים להיות הראשונים שקופצים פנימה או לא, נתחיל בחדשות יומיות. צרות צרועות בגזרת uh, GM, בחברות אחרות, ואז כמובן נשאל את השאלה, מתי זה יקרה? מתי הם הפסיקו לרדת? האם כדאי לקנות? האם לא כדאי לקנות? בואו ישר נתחיל, קדימה. מתחילים. אז שאלת מתי זה יקרה, כמובן תקבל מענה, אה... ש... מענה, כן או לא, אני לא יודע, אני כן יודע להגיד לכם שלום וברוכים הבאים, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שאתם רואים הוא כמובן דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה ואיננו להיות פיננסי. בעוד כמה שעות בתשע בערב, לכל מי שהוא סאבסקרייבד לערוץ, רק אם אתם סאבסקרייבד, לערוץ כבר יש, כמה כתוב פה? 59,500 סאבסקרייברס. רק אם אתם סאבסקרייבד, יהיה לכם לינק פה בתיאור, רק אם אתם סאבסקרייבד, לעמוד הזה, לפורום הזה, יהיה לינק, לינק לפה, ותוכלו לבחור מניות כשבתשע בערב, בערוץ הזה, שוב, רק אם אתם סאבסקרייבד, לפה ולטוויטר ול, כמובן, יהיה לנו לייב שבו אנחנו נעבור על המניות שאתם מבקשים, המניות שאתם רוצים. דרך אגב, עוד דברים שתמצאו פה בתיאור, לינק לקהילה המדהימה שלנו, לינק לקורס, פשוט לקרוא גרפים כדי להבין ולא ליפול בפח של המניות שנדבר עליהם עוד מעט ועוד ועוד. בואו נתחיל עם החדשות. הסתיים היום, ככה הוא הסתיים, ירוק, תאמינו או לא? אם אני אעלה לכם את כל התגובות שעלו אתמול בסיר... בלייבים, כשירדנו, אתם תגידו, רגע, למה אנשים כתבו את זה אם יום אחרי זה הכל משתנה? מה זה אומר לנו? S&P עלה ב-0.7, נסדק עלה ב-1.36, דאו עלה ב-0.3, ראסל עלה ב 05 ויקס נחלש, ל-18.5 הוא עדיין גבוה, אבל נחלש, ביטקוין אה, עולה ל-27.700 בשעה טובה, מתקדם גם הוא, הטרם לא זז יותר מדי 1644 דלק סיפור מאוד מאוד משמעותי, אם אתם זוכרים, דלק היה פה באזור ה-92, כשדברים עולים פרבולית, זה הזמן של כולם לצעוק. זה יגיע ל-100, זה יגיע ל-100, אנחנו פה שמנו את הקו הזה, סימנו אותו כהתנגדות מאוד מאוד משמעותית, ובאמת, מאותה נקודה, שימו לב, צללנו כל הדרך ל-83, ועכשיו אנחנו נמצאים באזור שאני קורא לו מבחן מספר 3. כל מי שהיה אתמול בלייט נייט יודע איזה גרסה אני משתמש של ה-Trading View שמאפשרת לזה לקרות בעזרת ה-AI, שרושם את המבחנים. אין לכם מה לרשום לי בתגובות, אתם צריכים ללכת ל-Late Night כדי לראות אותו, כדי להבין. איזה גרסה יש, והשאלה האם הדלק ימשיך ויעלה מפה, תראו, קודם כל הוא כדאי שיתבסס, דבר ראשון שימצא תמיכה, זה שהוא מצא תמיכה במהלך היום זה נורא נחמד, אבל זה לא מספיק. אפשר למתוח פה איזשהו קו מגמה ולראות האם הוא עומד בקו המגמה, בואו נעשה את זה יחד, ואנחנו נראה שהוא בעצם חתך גם את קו המגמה, לא משנה אם אנחנו בלוגריתמי או באריתמטי. בקיצור, הדלק חייב עכשיו להיעצר כמה ימים, לקבל תמיכה לפני שהוא משנה כיוון, אם הוא משנה כיוון אחרת, הוא ממשיך לרדת לכיוון אה, 77.5, אני אצייר את הקו, ואני מקווה מאוד, אני אריץ פה את האפשרות ש... שיתווסף המבחן מספר 4, בואו נראה אם אה, זה ירוץ לי כמו שצריך ב-AI, בואו ננסה את זה רגע, שנייה, בואו נראה. הנה זה עושה פרוססינג, פרוססינג, כן, הנה. בבקשה, יש לנו מבחן 4, זה בעצם הקו, ובעצם הוא סימן, בטח מחר בבוקר הוא יעלים את המבחנים שהדלק נכשל בהם. אם אנחנו מסתכלים על הסקטורים השונים, אז ככה הם נראו הבוקר, שימו לב, או היום, לא הבוקר. קונסיומר דיסקרשנרי, XLY, עולה ב-2%, טכנולוגיה עולה ב-1.2%, Materיה זה ב-1.2%, רילס, לקיצור הכל עולה, חוץ מאנרגיה, ראינו, ו בואו נחזור חזרה לאגחים. כי גם הם נחלשו, לא בצורה משמעותית, אבל הם נחלשו, איפה הם האגחים נאבדו לי? פה. לא בצורה משמעותית, אבל אם כן נחלשו, האגח ל-10 יורד ל-4.73, אחרי שהוא עשה את ה-blow of top, מה שנקרא, הרג פה את הקו, עכשיו הוא מתקן חזרה למטה, ואיתו כל האגחים האחרים. דרך אגב, אתם זוכרים שכולם דיברו איתכם על עקום התשואה, על כמה הוא inverted, וזה מסוכן, ו... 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 תראו את עקום התשואה, שימו לב, הוא כבר במינוס 0.32. דרך אגב, סימן שאנחנו... נכנסים אוטוטו למיתון, כן? אבל זה לא משנה בכלל. זה הכל מצווה, כשהוא ירד כולם צעקו הכל מצווה, הכל מצווה, עכשיו אף אחד לא צועק הכל בסדר. אז גם זה קרה, מפת החום נראית ככה, ואני רוצה לדבר רגע על מפת החום, כי אתם שואלים אותי לפעמים, רגע, איזה מניות ירוצו הרבה אם יהיה רע לי, וזה כל דבר. אז כמובן, בדיסקורד שלנו אנחנו מעדכנים בדברים הרבה יותר ספציפיים, בצורה יותר מקצועית. אבל פה, לא שזה לא מקצועי פה, אבל זה פשוט התנהלות יותר תכופה בדיסקורד. אתם יכולים לראות בצורה די ברורה איזה מניות מקבלות אהבה ברגע שהאגחים קצת יורדים. מגניפיזן 7, מייקרוסופט, גוגל, מטה, טזלה, אמזון, אפל, אנווידיה. זה מול העיניים שלכם. אם אתם שואלים אותי, דעתי האישית, אם יהיה רע לי סוף שנה, או כשיהיה רע לי סוף שנה, או אם וכש... ותבחרו איזה מילה אתם רוצים, אלה המניות שירוצו. אולי לא הכי חזק, אולי המניות שירוצו יותר חזק מהם באיזה... אבל הם... הם ינצחו את ה-SNP לדעתי, בהינתן ויש רע נחזור ל-feer and ולנעליים שיש פה מצד ימין, איזה נעליים, חערות רצח. פיר and greed עומד על 19, עדיין אקסטרים פריד, פריד, אקסטרים, פיר, עדיין, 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 19, מה שאומר שאנחנו לא יצאנו מכלל סכנה, אנחנו עדיין באזור המסוכן. וזה, זה משהו ששווה לעקוב אחריו. שימו לכם את האג"ח ל-10 ואת ה-SNP 500. שימו אותם. שימו לב לה, למה לשים אותם. יש קורלציה הפוכה בין התנהגות ה-S&P 500, זה הקו הירוק, והאג"ח ל-10, זה הקו הצהוב. כשהאג"ח ל-10 עולה, אתם יכולים לראות פה בציר שלו, S&P יורד. כשה-S&P עולה, או האג"ח יורד, במקרה הזה האג"ח יורד, ה-S&P עולה. הבנתם את הסיפור. תעקבו אחרי זה וככה תוכלו לדעת מה הכיוון. אובר, אומרים למי שאין לו זמן להחזיר את החבילה לאמזון, עלינו, there's an Uber for that. אובר מציעה שירות להחזיר לכם את החבילות. האמת, רעיון גאוני. אובר בכלל מחפשים כמה שיותר דרכים לה, להקל על האנשים, כמובן תמורת כסף, וזה חדשנות מאובר. Airbnb עוד מאחורי הקלעים מספרים שכנראה הם סיפרו לאנליסטים אתמול, אני לא יודע איך זה קשה, כי Airbnb ואובר אולי הם קשורים, לא משנה. שהם הולכים כנראה להוציא מוצר שיאפשר להשתמש בשירותים שלהם על שכירות של תקופה יותר ארוכה עד שנה, לא רק uh, לילות וזה, יהיה מאוד מעניין, חודש הבא הם כנראה משיקים את השירות הזה. היה גם דוח משרות ADP, ליזן סונדרס משארלס שוואב, מעדכנת אותנו שכמות המשרות הפתוחות, או כמות המשרות שנוצרו, יורדת ל-89,000, בדוח של ADP, ADP הוא uh, כמו חילן כזה, רק פי 400 יותר גדול פחות או יותר. אם לא יותר, 89 אלף לעומת 150 שציפו, והשוק מאוד אהב את זה, זה חלק מהסיבה למה השוק עלה. דאונגרייד לאפל, בעצם זה משהו חריג, קיבנק אומר, אנחנו חושבים שההכנסות של אפל ימשיכו לא להדהים, לא להיות מספיק טובות, ולכן ירד. צודקים, טועים, יהיה מאוד מאוד קשה לדעת אם זה נכון או לא. מה שאנחנו כן יודעים להגיד, זה ש... אפל היא עדיין החברה הכי גדולה בשוק, ואפל מאוד מאוד משפיעה על השוק, במידה והיא אה, לא יורדת, לא עולה, זה יקשה מאוד על השוק לעלות, חד משמעית. מה אתם יכולים לעשות בהקשר של אפל? אם אתם מסאבסקרייב לערוץ, יש פה לינק, תירשמו, טיקרים. איזה עוד חדשות? בואו נשים פה פליי, מה אכפת לנו? הסייבר טראק בסטארבייס, בבסיס. של ספייסקס גורר מנוע של חללית. אז הסייברטראק כבר עובד, כבר עושה את מה שהוא צריך, מנוע של חללית זה כנראה משהו לא בדיוק חלש, אז כן, רכב חשמלי גורר מנוע של חללית, אחד מיני, תלוי כמה מנועים, אם זה תשע או שלושים ותלוי איזה חללית. אז חברים יקרים, הסייברטראק עוד אין מועד להשקה, אבל זה כבר נראה מאוד מאוד קרוב, כמובן טזלה זו המניה. וטסלה עלתה היום בכמעט 6% גם בגלל זה, גם בגלל שכנראה המשקיעים הבינו שדיווח המסירות לא צריך להתרגש ממנו וגם כי התחרות, איך אומרים, רק הולכת ומתרחקת. כן, אני יודע שיכול להיות שטים קוק בחשאי הגיע לישראל ויכול להיות שהוא נפגש עם מובילאי, כמו שיכול להיות שהוא נפגש עם צים או עם מי שמספק את האוכל לבניין שלהם או בכלל מי שבנה את הבניין, לכו תדעו, כי הכל חשאי אז אנחנו לא יודעים מה שאנחנו כן יודעים להגיד שג'נרל מוטורס הרימו טלפון לבנקים ואמרו שהם כנראה יצטרכו 6 מיליארד דולר של קרדיט כי, כי הכסף שלהם לא בדיוק זמין ורק כדי להבין כמה חברות הרכב בצרות, חברות הרכב הרגילות GM ופורד, GM המרקט קאפ שלה הוא 42 מיליארד דולר זאת אומרת אם אתם רוצים לקנות אותה אתם יכולים לקנות אותה ב-42 מיליארד דולר אבל אל תתבלבלו, אתם תקבלו 27 מיליארד דולר כקאש אבל אתם יודעים כמה היא חייבת? 120.9 מיליארד דולר לבנקים. איך הם יתחרו בחברה בלי דט? נו, בחייאת, בחייאת. אבל הם מנסים. כמה הצהרות צרורות ב-GM, ה-CTO, ה-Chief Technology Officer שהצטרף לפני חודש, עזב, אני לא יודע מה נסיבות העזיבה, אף אחד לא יודע, יכול להיות שזה אה, משהו פרטי, יכול להיות שזה משהו אישי, ויכול להיות שהוא גילה שזה שיט שואו, מה שאני כן יכול להגיד לכם, שכשתפקיד כזה מרכזי עוזב אחרי חודש, עולות הרבה מאוד תהיות, איך זה יכול להיות. שדבר כזה קורה, שוב, אני לא יודע את ההסבר, אני לא יודע את התשובה, אבל זו ידיעה שמתגלגלת ורצה וחשוב שתכירו. ואז כשאתם רואים את התמונה הזאת עם טזלה במרקט קאפ 788, כשהיא מוכרת הרבה פחות רכבים, אין ספק, מאשר סטלנטיס, פורד וג'י.אם, ואתם שואלים איך זה יכול להיות? פשוט כי היא מרוויחה הרבה יותר, והשוק צועק לכם, צועק, לא אומר אפילו, צועק. אנחנו לא חושבים שהם ישרדו, ואנחנו די משוכנעים שהיא. תשרוד. זה מה שהשוק צועק. ביום שזה ישתנה, תדעו שהשוק צרוד. גוגל הולך לחבר את Generative AI Chatbot שלה עם virtual אסיסטנט. בקיצור, מנסים לדחוף כמה שיותר. אמרנו החודש אוקטובר או נובמבר, אני לא יודע מתי יום הולדת של צ'אט' ChatGPT, יהיה חודש שכולם ירצו לרכז מאמץ ולהראות שהם שולטים. גוגל מעלים הילוך, מייקרוסופט עם בינג ועם uh, דלי שלוש. שאפשר להריץ, ואנשים כבר אומרים, אני עוזב את מידג'רני וכולי, אני לא עוזב עדיין את מידג'רני, מידג'רני עדיין מוציא לי את הפאמנלים הכי יפים, אבל אתם יודעים, יכול להיות שבעתיד. וזה מפינקו, זה קלרידה מפינקו, שאומר, מפינקו, שאומר, חבר'ה, אין יותר העלות ריבית, הפד יכול להמשיך לשחק קשוח, זה לא יקרה. אני חושב שזה גם אחת הבעיות שיש כרגע בשוק. כל, כל עוד השוק חושב משהו אחד, הפד אומר משהו אחר, אנחנו נראה את התנודתיות הזאת. הפד יכול שיגיד בצורה רשמית, אני לא מעלה יותר, השוק יירגע. זה דרך אגב לא אומר שהוא עולה, אבל לפחות השוק יבין שאין יותר uh, הפתעות, כל עוד יש אי וודאות והפתעות, בלאגן שלם. אפל מוציאה עדכון גרסה להתחממות המכשירים שלהם, אני התבדחתי בטוויטר שלי, שבעצם אם טזלה כל פעם שהיא מוציאה עדכון גרסה, זה נחשב לריקול, אז אפל עושה ריקול. ותחשבו על זה באותה צורה, כי בעצם אין שוני. חברת חומרה שמוציאה עדכון תוכנה, אפל, טזלה, אותו רעיון בדיוק. אז אלה היו החדשות של אה, אתמול שלכם. וכמובן היו מניות שהמשיכו את המסע שלהם כלפי מטה. ועל זה רציתי לדבר איתכם, הכנתי פה רשימה של כמה מניות, אבל אני רוצה קודם כל להראות לכם מיצג מעניין שהכנתי בקויפין, כדי שאני אנסה לפחות להסביר. את הבעיה. אתם לא צריכים לראות את השמות של הטיקרים, אתם צריכים רק לראות את ריכוז הזבובים שאתם רואים על המסך. ציר ה-Y מתאר את המרחק של מניה מסוימת, ככל שהם יורדים למטה, מניה מסוימת יותר רחוקה מה-52 week high. זאת אומרת, ככל שאתם יותר רחוקים, אתם יותר רחוקים מהמחיר הגבוה ביותר שהייתם בשנה האחרונה. זה ציר ה-Y. הציר ה-X אומר כמה אתם מעל הנמוך של 52, זאת אומרת ככל שאתם יותר ימינה ולמעלה, ככה אתם יותר קרובים ל-52 איקאיל לגבוה בשנה האחרונה, ויותר רחוקים מהנמוך של השנה האחרונה. מילים אחרות, אתם רוצים להיות פה למעלה ולא פה למטה. וזה מביא אותנו לנושא של הסרטון של המנ... של החברות, המניות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, שנמצאות פה. והן חברות מוכרות. NPHASE, SolarEdge, Dollar General, ETSI, AES, Paramount, eh, Moderna, VFC, KeyBank ועוד ועוד ועוד. בואו נתחיל להסתכל עליהם. בואו נשאל את השאלה המתבקשת. מתי זה יקרה? מתי הם ישנו כיוון, אם בכלל אנחנו יודעים? אז קודם כל בואו נתחיל עם GM, דיברנו עליה היום בבוקר, GM, היום בחדשות GM חוגגת 52 week low. בתוך השביתות, בתוך כל הבלגן, בואו נזרוק פה גם ממוצע נע פנימה, בתוך כל השביתות, בתוך כל הבלגן, GM לא מצליחה לייצר שום ערך מוסף ביחס, ואתם יודעים מה, בואו נשים פה גם את ה-SNP, כדי שיהיה לנו מקור השוואה, נראה את הכל one year. ה-SNP ב-Oneיר עלה ב-12.35, נעשה גם את-Justed for DIVIDENDS כדי שגם הדיווידנדים יחושבו לשני הכיוונים, ואתם יכולים לראות ש-GM ירדה 8% ו-SNP עלה ב-14%. האם זה הזמן לקנות את GM? מה המגמה אומרת לכם? המגמה אומרת, אני אסתיר את ה-SNP, המגמה אומרת את הדבר הבא, שימו לב, תחזיר פה את המספרים. המניה שוברת כל הזמן את השפלים שלה. נכון, היא יכולה לחזור למחיר שהיא הייתה ב-29.90, ואם נלך אחורה, אנחנו מגיעים בעצם לשנת 2020, ואולי אפילו יורדים נמוך יותר, אבל כרגע המניה היא במגמה היא יורדת. מתי זה הזמן לקנות אותה? זה הכל עניין של אם אתם מנסים להקדים את כולם, לדעת לפני כולם. עכשיו, יכול להיות שיש לכם את המידע. יכול להיות שאתם ישבתם עם מרי ברה, מנכ"לית GM, ואתם יודעים שהיא עומדת לשלוף שפן מהכובע, ויותר מזה, אתם גם יודעים, עוד שנייה, אני אעבור לעוד מניות, אל תדאגו, זה לא משהו ספציפי ל-GM, ואתם יודעים איך השוק יגיב לשפן בכובע. כי אם אתם לא יודעים, בסוף אתם יכולים להיות הכי, נקרא לזה, הכי, אל תיעלבו מהמושג, מה, מה אבל יש בארה״ב מושג שנקרא דאמי. יש ספרי זה פור דאמי, זה פור דאמי. זה לא בדיוק דביל, זה כאילו תהיו הכי אמות לצורך העניין. המניה יורדת, היא רחוקה מהממוצע. מה, מה אנחנו צריכים להתאבד עליה? מרי ברה, GM, בואו נסתכל על דיסני. גם היא ברשימה, גם היא ב-52 ויקלו, גם היא יש סיכוי שהיא תעשה איזשהו תיקון, אני אפילו חושב שהיא תעשה איזשהו תיקון קטן. אתם רואים? תעלה לכיוון הקו, יש לה קו ירידה, אבל בסוף בסוף... למעט לאיזה טרייד ספציפי שאתם רוצים לתפוס אותה לעלייה של החמישה אחוז וכולי? מה המגמה אומרת לנו? איפה היא נמצאת, דיסני? בואו נמצא אותה פה. נוריד רגע את הזום חזרה. קונטרול F, דיס. אפילו לא רואים אותה, איפה היא, איפה היא, איפה היא? רק שנייה, הנה היא דיסני, בבקשה, היא נמצאת פה. שימו לב. איפה היא? בערך 34 מתחת ל-52 week. היי שלה, ובעצם נמצאת על אפס ב-52 ויקלו, במילים אחרות היא ב-52 ויקלו, הכי נמוך בשנה האחרונה, והיא ממשיכה לרדת. מתי? לא יודע. זוכרים את VFs? אותו חברה הווייטנאמית, שלא היה מספיק מניות, אז הם, הם כל הזמן מוסיפים עוד מניות, רק מה הבעיה שאין אף אחד שיקנה אותם? לכן המניה קורסת, מתי קונים כזה? נבר אבר. ממשיכים. מניה כמו טארגט, טארגט הגדולה TGT. תראו מה זה, one year, תסתכלו. התחילה את השנה ב-150, ירדה ל-106, איבדה משהו כמו 30 מיליארד דולר בשווי שוק, מאז שהיא התחילה להתבכיין על זה שגונבים לה מהחנויות. כן, היו עוד תופעות של בובות של לבושות ככה וזה וזה, אבל בסוף, בסוף, סוף, טארגט יורדת מ-150 ל-100. מתי זה הזמן לקנות? הרי זאת השאלה, לא יודע, אבל למה להיות הראשונים שעושים את זה? מתי זה יקרה? אין לי מושג, תסתכלו. יכול להיות שזה היום, יכול להיות שהסרטון הזה הוא הקטליזטור. יכול להיות שהסרטון הזה לכל המניות שאני מראה לכם, בכוונה אני מראה לכם מניות של חברות גדולות, מוכרות. זו ההזדמנות. אבל אנחנו, הריטל אינבסטורס, לא חייבים להחזיק טארגט. אתם יודעים אנחנו לא חייבים להחזיק מקדונלדס. תראו את מקדונלדס. 52 week low. אנשי הניתוח הטכני פה, בואו אני אראה לכם עוד משהו מגניב. שימו ממוצע 50, שימו ממוצע 200, תורידו את ה-150. ווואלה, אנחנו מאוד קרובים לקבל את מה? אתם צודקים? צלב המוות. האם זה יקרה או לא יקרה? 50 עובר מתחת ל-200, זה צלב המוות. האם זה יקרה או לא יקרה? אני לא יודע, מה אני יודע? אני יודע להגיד שכשאני שם את ממוצע ה-150 ומעיף את הממוצעים האחרים, כל מה שאני רואה שמקדונלד מאז... יוני 2023 ירדה מ-297 ל-250. אם עד עכשיו היא הייתה במגמה עולה, היא מתקנת בצורה מאוד מאוד חזקה. האם זה היום האחרון של התיקון ומפה היא עולה? יכול להיות, אבל למה לי להיות הראשון שקופץ ומנסה להציל אותה? איזה היגיון יש לי? גם אם אני הולך ומותח פה קו, יכול להיות שהקו הזה בדיוק יתפרש לי כקו מגמה. בואו נסתכל. הנה. יכול מאוד להיות שהקו מגמה הזה יציל אותה, ויכול להיות שזאת הקנייה המושלמת. אבל למה לקחת את הסיכון? למה אנחנו צריכים לקנות את הקנייה המושלמת? להפך, בואו נחפש עוד אחת. מה היה לי פה? מניות פחות מוכרות, A10, A-T-E-N, ATEN, ATEN, ATEN networks. תראו איזה ירידה, היא יורדת. למה? היא במקרה שהיה לה אירוע תוצאות או הורדת תחזיות, זה ממש לא משנה, היא יורדת היום ב-27%. תראו איזה צלילה, למה לקנות אותה? עכשיו אתם אומרים, רגע, אבל אין, אין מניות טובות, ואני אומר, לא נכון, יש מניות טובות, יש מניות חזקות, יש מניות שדוחפות, יש מניות שבמקום להתחרות בכמה הן קרובות ל-52 week low בואו נחפש מניות שקרובות ל-52 week high קוסקו, CBOE, גוגל, SNPS, אקמיי. ועוד ועוד, בואו ניקח דוגמה. גוגל, לא חברה מוכרת, נכון? אנחנו לא... גוגל, לא בטוח שזה יצליח. תראו את המגמה של גוגל. יש לה עוד לאן לרוץ, היא עוד לא ב-52K, יש לה אפילו פה גאפ, היא נלחמת בקו המגמה, יכול להיות שהיא תרד מפה, כמו שאני לא אדע בה למטה, אני לא אדע בה למעלה. אבל זו מניה שמפגינה עוצמה. על החולשה פה, היא צריכה להתגבר עליה, אבל מניה שמפגינה עוצמה, גוגל, מי עוד היה לנו שם? בואו נסכם. קוסקו אמרנו? קוסט. תראו מה זה, קוסקו, בוא נעיף את כל הקווים האלה, למה אני כבר לא יודע מה ציירתי פה, תראו זה יופי, one year מ-480 ל-570, מה, טארגט וקוסקו זה לא מתחרים? ברור שזה מתחרים, איך טארגט נראית ככה? בואו נשים את טארגט מול קוסקו. טארגט יורדת ב-29 אחוז, רגע, one year, ב-30 אחוז, סליחה, קוסקו עולה ב-19 אחוז, הם שניהם סופרים, תסתכלו, פה הנקודה שהם מתפצלים. עכשיו תראו, אני יודע שאנחנו, גם במה שאנחנו שומעים, גם באנשים ש... פעם זה היה נכון, עוד שנייה אני אראה לכם למה פעם זה היה נכון, לקנות מניות כאלה. היום השוק נפתח. נפתח הכוונה, יהיו חברות שנפלו כל כך הרבה, שיכול מאוד להיות שהן ההזדמנות הכי טובה בעולם, ויכול להיות שהן פשוט ימשיכו ליפול. ועוד, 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 אתם יודעים איך אנחנו מלווים את מניית סים ומניית סולורג', שהיום סולורג' עלתה ב-4.5 יכול להיות שהיא מצאה את התחתית, לא יודע, אנחנו נסתכל עליה עוד שנייה. אבל בסוף אנחנו לא יכולים לנסות לנבא האם מצאנו את התחתית. אנחנו חייבים שיטה שהיא שיטה שמגינה לנו על הכסף, ושיטת ה... היא נפלה הרבה, אז בטח אני אקנה אותה? היא לא שיטה שאף משקיע רציני משתמש בה. סולארג' היום סוף סוף עלתה, ואז מה? במה היא נתקעה? באותו נמוך שהיה לה מאז יוני 2020, הקו הזה לא צויר עכשיו, הוא צויר כבר בעבר. במקרה, תראו איזה קטע, איפה היא נתקעה. ויש לה פה גפ, אז יכול להיות שהיא תעבור אותו קצת, אבל איך היא נראית לכם? משהו ששווה להתעסק איתו? כנראה שלא. ואין פייז הגדולה. משהו ששווה להתעסק איתו? כנראה שלא. דרך אגב, אם אתם רוצים לראות משהו מעניין, תסתכלו את טאן, תעודת הסל של הסולאר, אתם רואים איך היא נראית? בואו נעיף את הקווים. אתם רואים איך היא נראית? יופי. עכשיו אני הולך לשים לכם משהו מעניין. Fed, Funds, Rate. צריך לעשות סיים סקייל, רק שנייה. בואו נעשה את זה ככה, New Price Scale, בבקשה. שימו לב, הפד מתחיל לעלות ריבית, טאן מאותה נקודה מתחילה לרדת. במילים אחרות, אם אנחנו עושים one year, תסתכלו איזה יופי, מהרגע שהפד מעלה ריבית, טאן וחברות הסולאר הופכות להיות לא אטרקטיביות. למה? כי אנשים צריכים לקחת, קודם כל זה צריך, צריך להתקין את זה על בתים חדשים, ש... יש ירידה בכמות המשכנתאות, לקחת הלוואה גדולה, למנף, תה תה תה, כל הדברים שנהיו יקרים יותר. אז מה זה רלוונטי ש-N-Pase ירדה? אם N-Pase תתחיל לעלות, Solarage, לא משנה מי, אם הם יתחילו לעלות, זה סימן שה-FED כנראה מתחיל להוריד ריבית. ואז ישאלו את עצמכם, האם N-Pase זו המניה שאתם רוצים לקנות כמניה שה-FED מוריד ריבית? אז האם השמש תיעלם? לא. האם צריך חברות סולאר? כנראה צריך. האם צריך אותן בשנת 2023? אולי ב-2025. ומה חשוב מאוד uh, uh, לזכור? שאלת מתי זה יקרה, היא שאלה... קודם כל יכול להיות שבחברות מסוימות זה יקרה מהר יותר מחברות אחרות, באותו סקטור אפילו, אבל שאלת מתי זה יקרה היא השאלה בעיניי הלא נכונה שאנחנו לא צריכים לשאול אותה. אנחנו צריכים לשאול למה. למה לנו? למה לנו להיות הראשונים שקופצים לבריכה בלי לבדוק שיש מים מספיק עמוקים? תנו למישהו אחר לעשות את זה. שהם יקפצו, שהם יבדקו, שהשוק ייתן לה לעלות. אז הפסדנו, אם הם כאלה הזדמנויות טובות, אם N-PASE ירדה מ-340 ל-117, אתם יודעים מה? בואו נקנה אותה ב-180, ב-170. למה ב-110? ב-117? למה לקחת עלינו את כל הסיכון? עכשיו, אני יודע, יכול מאוד להיות שהסרטון הזה, שייצא בחמישי לאוקטובר, מסמן את ה-perfect bottom, את התחתית המושלמת, שכל המנויות שדיברתי עליהן פה, מעכשיו, טסות לחלל. יכול להיות. אבל גם יכול להיות שבסך הכל אנחנו מנסים, מנסים, מנסים כל הזמן להקדים במקום... לתת לשוק לקחת אותנו. אז כן, אני מדבר על זה הרבה בחודשים האחרונים, על מניות זולות, מנסה לתקוף את זה מכל מיני כיוונים, כי אני חושב שאנחנו, אני שומע, אני רואה את האנשים ש... שאתם עוקבים אחריהם באינסטגרם, ובטוויטר, ובכל מקום אחר, שרק מחפשים כל הזמן לקנות תחתיות, ואני אומר לעצמי, למה? מה הקטע? אין, מומח, אף מומחה לא עושה את זה. המומחים קונים חוזקה, עוצמה, לא חולשה. תשאול את זה בחיים האישיים, אתם מתחברים לאנשים חלשים או אנשים חזקים. אתם רוצים לעבוד בחברה חזקה או בחברה חלשה? תחשבו על זה. מקווה שאתם פרגנו בלייק, יש לינק פה בתיאור, יש כל הדברים האלה. בקיצור, אנחנו ניפגש בלייב פתיחה, ניפגש בלייב מניות. מה אני אגיד לכם, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, אני איתי מיכל מאמריקה. יאללה ביי.